מה קורה, בנצ'ו, הכל בסדר? הכל מולי, אבא. אתה רוצה ביס? לא, אני מחכה שתסיים את הארטיק. אתה מחכה שאני אסיים את הארטיק? למה? אני צריך את המקל. אמא, יש לנו מתקות בבית? מתקות? יש אולי במרפסת, למה את הולכת לים? לא, מה פתאום? לבריכה? ממש לא. אני יודעת, בטח יש איזה אתגר מתקות בטיקטוק, נכון? את אפילו לא בכיוון, תשחררי. מנסה לפרק את הגלגלים בחוצה. מה? אבל אלה, זה לא יהיה סקייטבורד, זה יהיה רק בורד. אה? זה יהיה רק קרש. מצוין, זה בדיוק מה שאני צריכה. אוקיי, שלושתכם מתנהגים ממש מוזר בזמן האחרון. אתם צודקים, אבל אני כל כך אוהבת לאכול כדי מרק ומילקי, זה הדבר הכי טעים בעולם. מה? לא, לא התכוונתי לזה. אוקיי. אנחנו מדברים על זה של בן למשל, הוא חיכה שעה שאני סיימתי לאכול את הארטיק רק בשביל המקל שלו. ומי התחילה לשאול אותי שאלות על מתקות? ואלה התחילה לפרק את הסקייטבורד. ולאכול דברים מוזרים מסתבר, אבל לא משנה. בקיצור, מה קורה פה? נו, אנחנו פשוט עושים קרשים לל"ג בעומר. מה? בשביל המדורג. באמת. טוב, תקשיבו, עכשיו הכל ברור. ברור, נו. אבל אתם קצת לא מעודכנים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהיום כבר לא נהוג לעשות מדורות. בדיוק. הרי בסופו של דבר כל המדורות האלה גורמות לזיהום אוויר ופוגעות בכדור הארץ. נכון. שלא נדבר על זה שלשחק עם אש זה אף פעם לא רעיון טוב. לא סתם. ובינינו, תפוחי האדמה של מדורה זה לא כזה טעים. מה, התבאסתם? כן, עכשיו אני צריכה להודיע לאיה שבואו צריך לקחת לאמא שלה את המערוך מהמטבח. אוף, אז מה, לא נעשה שום דבר לילד בעומר? רגע, רגע, יש לי רעיון. בואו נעשה משהו, תקשיבו. אולי שניקח את כל המנהגים הכיפים של החגים האחרים, נביא אותם לילד בעומר. וואי, זה רעיון מעולה. כן, זה רעיון מעולה. אחי. כן? בן צ'וק, מה קרה חמודי? היו החלפנו משלוחי מנות בגן. נו מעולה, איזה כיף! נתת את המשלוח מנות עם המלא חטיפים ושוקולדים שהכנו? כן. נו, אז מה הבעיה? אני קיבלתי משלוח מנות כזה. טוב, אולי בעצם מנהגים של חגים אחרים זה לא רעיון כל כך מעולה. יודעים מה? בוא נעשה משהו. בוא נמצא פשוט מנהג חדש של ל"ג בעומר, רק משלנו. באמת, ג'ונתן, שיחקת אותה. נו, יש לי את זה לפעמים, אה? אני לא אמנתי שהם יזרמו עם זה. למה? הנה, זה אחלה של מנהג החג, לא? מה, לשטוף לך את האוטו? עובדה. הנה, תסתכלי עליהם. חג שמח, אמי. מה קורה?
קורה לו קיטוס? חג שמח! נג בעומר שמח. אז מי פה עושה מדורה השנה? אני! ג'ונתן, הביצה שכמעט שרפת בבית לא נחשבת למדורה. תגבו לנו כאן מי עשה מדורה ומי לא עשה. וחברים, תקשיבו, ממש ממש בקרוב יוצא השיר שלנו, השיר של משפחת ליופריו, שכל כך עבדנו עליו, אני כל כך מתרגש. עדיין עובדים, וגם הילדים שרים שם, אז זה שיר ממש ממש פצצה, אז ממש בקרוב השיר יוצא. אוטוטו, אז לא לשכוח כמובן לתת לייק גדול לסרטון הזה, להירשם לערוץ שלנו ולהפעיל את הפעמון, זה מאוד מאוד חשוב לנו כיוצרים, וכמובן לעקוב אחרינו גם באינסטגרם. שלנו, של מיה ושל אלה, שפתחו אינסטגרם חדש. נכון, והלוקיטה של היום הוא... מזל טוב, אנחנו אוהבים אתכם, מתים עליכם, רגע, יש פספוסים, אז לא לפספס, עוד כמה שניות הפספוסים, לא ניפגש לפספס בסרטון הפספוסים. הבא בשבוע הבא. ביי! רגע, בנות, על מה אתם רבות? על האפי. יאללה. רגע, בנות. רגע, בנות, על מה אתם רבות? מה זה פרצוף הזה, אלה? אמא. Ha ha ha.